שלום, שמי דוקטור נועל בלדה ואני חוקרת מוח ממרכז סגול למוח ותודעה ואני רוצה לדבר איתכם היום על מחקרי המוח שמאחורי המיינדפולנס. אבל לפני זה אני רוצה לספר לכם קצת על המרכז שלנו כדי שתבינו למה חוקרת מוח. משתתפת בכנס מקוון על מיינדפולנס. אז אני עובדת במרכז הבינתחומי, ובתוכו יש את מרכז סגול למוח ותודעה, שהוא בעצם מרכז לחקר מוח, שהוקם ומנוהל על ידי דוקטור נאוה לויד בן נון. Um, והמרכז שלנו בעצם עושה שני דברים עיקריים. Uh, הדבר הראשון זה כמובן מחקרי מוח, מאחר שאנחנו מרכז אקדמי ואנחנו יושבים בתוך האקדמיה. המטרה שלנו היא בעצם לעשות מחקרים שמקדמים את ההבנה שלנו לגבי המוח האנושי. Um, ועל אף שהמחקרים שלנו מאוד מאוד מגוונים, הקו המחבר בין כולם או השאלה הבסיסית ש... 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 או, שמשותפת לכל המחקרים האלה, היא איך אנחנו יכולים לטפח את המוח האנושי, ואיזה כלים אנחנו יכולים לתת לבני אדם כדי שהם יוכלו לעשות את זה ממש בחיי היום-יום שלהם, אה, בכל הגילאים, החל מילדים קטנים ועד אנשים מבוגרים. אה, ואחד הכלים שאנחנו חוקרים בתור כלי פוטנציאלי שמאפשר לטפח את המוח, אה, זה תרגול המיינדפולנס. מעבר למחקרים שמתבצעים אצלנו במרכז, הדבר השני שאנחנו עושים הוא בעצם פעילות חברתית. אנחנו מאמינים שידע שנצבר היום לגבי המוח הוא ידע שמאוד מאוד חשוב שיצא החוצה לקהל הרחב. כי הידע הזה, אפשר להוציא ממנו הרבה מאוד תובנות מאוד מאוד חשובות לגבי האופן שבו אנחנו חיים את החיים שלנו. ואם אנחנו צוברים את הידע הזה, אבל הוא נשאר אצלנו במעבדה, הוא נשאר רק בקהילה האקדמית, אז בעצם לא עשינו כלום. אז במסגרת הפעילות החברתית שלנו, אנחנו נותנים הרבה מאוד הרצאות לקהל הרחב, ואנחנו גם עובדים הרבה עם מערכת החינוך, בניסיון לפתח השתלמויות שבעצם משלבות בין... תכנים מחקר מוח לבין מיינדפולנס, מתוך ניסיון לעזור למורים לפתח כלים שיעזרו להם לטפח את עצמם, ויעזרו להם לטפח את התלמידים והתלמידות שבכיתה, ובכלל להפוך את בית ספר לסביבה תומכת התפתחות, גם התפתחות פסיכולוגית וגם התפתחות מוחית. אם אתם רוצים לשמוע עוד מאנשים שעובדים אצלנו במרכז, אז אני מזמינה אתכם לחפש את ההרצאה של דוקטור אסף פדרמן, שהוא בעצם הסמכות המקצועית אצלנו במרכז בכל מה שקשור לתחום המיינדפולנס, והרצאה של מר עמוס אביסר, שאחראי אצלנו על הפעילות של המיינדפולנס בקהילה. אסף מדבר על מיינדפולנס כאהבה, ועמוס בעצם ידבר על יישומים של מיינדפולנס בחינוך, והוא יתאר את העבודה שאנחנו עושים. בבתי ספר עם uh, מורים ומורות. Uh, אז עכשיו אחרי ההקדמה המאוד מאוד ארוכה הזאת אפשר להתחיל, וכאמור, אני באתי לדבר איתכם היום על מדעי המוח שמאחורי המיינדפולנס. Uh, ואני רוצה להתחיל ולהגיד שעד לפני כמה עשורים בודדים, הקשר בין מדיטציה ומיינדפולנס לחקר מוח בכלל לא היה קשר טריוויאלי, ואפשר אפילו להגיד שהתייחסו לתחומים האלה כתחומים שהם הפוכים לחלוטין. מדיטציה נתפסה כמשהו רוחניקי, כמשהו שבא כמובן מהמזרח. ומחקר, ובטח חקר מוח, משהו מאוד מאוד מערבי, מדעי, והחיבור הזה בכלל לא היה מובן מאליו. זה השתנה בעשורים האחרונים, ואני חושבת שהיום ברוב הכנסים שעוסקים במיינדפולנס, אם תחפשו, אתם תראו שיש שם לפחות הרצאה אחת על, על חקר מוח. אז אנחנו נדבר קצת על איך החיבור הזה נוצר, איך התחומים האלה של מיינדפולנס, ומדיטציה, וחקר מוח הלכו והתקרבו, עד שהיום הם ממש שלובים אחד בשני. ונדבר קצת גם על ממצאים, זאת אומרת, מה חקר המוח יודע להגיד לנו היום על ההשפעות של תרגולי מיינדפולנס על המוח. אז אנחנו בעצם נמצאים עכשיו בעיצומה של מהפכה, שנקראת מהפכת המוח. המהפכה הזאת התחילה בתחילת שנות ה-90. כשלמעשה עד תחילת שנות ה-90, התחום של חקר מוח היה תחום יחסית קטן, לא היו המון המון חוקרים שהתעסקו בו, והוא לא נחשב לאיזשהו תחום מחקרי מאוד מאוד פופולרי. בתחילת שנות ה-90, בזכות כל מיני שינויים שהתרחשו בארצות הברית, הנשיא ג'ורג' ו. בוש, האב שהיה אז הנשיא בארצות הברית, החליט שזה לא הגיוני שאנחנו שכבשנו כל כך הרבה חזיתות מדעיות, עדיין לא מבינים מספיק על המוח האנושי. והוא בעצם הכריז בארצות הברית על העשור של המוח, ובאמת משנת 1990 ועד שנת 1999 התחילו בארצות הברית להזרים הרבה מאוד כספים, שהמטרה שלהם הייתה לממן פרויקטים בחקר מוח, וכמובן גם למשוך הרבה מאוד חוקרים שירצו להיכנס לתחום הזה. המהפכה הזאת נמשכת עד היום, ואני חושבת שאנחנו מרגישים אותה מסביבנו, כי היום, אני חושבת שלפחות בממוצע פעם בשבוע פותחים עיתון וקוראים איזושהי כתבה פופולרית על עוד איזשהו ממצא מחקר מוח שמגלה לנו משהו שלא ידענו, אבל כאמור, עד, עד תחילת שנות ה-90 זה לא היה ככה. אחד התוצרים הכי חשובים של אותה מהפכת מוח הוא בעצם פיתוח של כלי מחקר מאוד מאוד מתוחכמים. וכלי המחקר האלה מאפשרים היום לחוקרי מוח להסתכל באופן מאוד מאוד אינטימי על המוח האנושי של אנשים שהם עדיין חיים ומתנהגים. פעם זה לא היה אפשרי. פעם, אם היינו רוצים להסתכל על המוח האנושי, ברוב המקרים היינו צריכים לחכות עד שבן אדם... ימות, ואז בהנחה שהוא הסכים, היו מוציאים את המוח שלו בנתיחה שלאחר המוות, ואז היה אפשר להסתכל על המוח. כמובן שלמדו ככה הרבה דברים על מבנה המוח, אבל היה מאוד קשה ללמוד מזה על ההתנהגות האנושית. אז בזכות מהפכת המוח, היום יש לנו בעצם משפחה שלמה של כלים שמאפשרים לנו להסתכל על מוחות אנושיים חיים. למשל, כלים כמו MRI ו-FMRI, שאני בטוחה שכולכם וכולכן מכירים ומכירות. Um, הכלים האלה נקראים בעצם כלי הדמיה, כי הם מאפשרים לי, אני מכניסה את הבן אדם לתוך המכשיר, שהוא מכשיר מאוד גדול, uh, וכשהוא שוכב בתוך המכשיר, אני יכולה באמצעות הטכנולוגיה בעצם להסתכל פיזית פנימה uh, לתוך המוח שלו ולקבל איזושהי תמונה יחסית מדויקת, גם על איך שהמוח שלו בנוי וגם על איך שהמוח שלו עובד. Uh, מאחר שהכלים האלה הם... לא מסוכנים והם לא פולשניים והם בטח לא מכאיבים, אז הבן אדם שוכב שם בפנים והוא ער לחלוטין, וזה אומר שאני יכולה לדבר איתו ולשמוע ממנו על מה הוא חושב ומה הוא מרגיש. זה אומר שאני יכולה לתת לו לבצע כל מיני מטלות, זה אומר שאני יכולה לחשוף אותו לכל מיני גירויים, אני יכולה להקרין לו כל מיני תמונות או סרטונים, אני יכולה להשמיע לו צלילים שונים, וזה בעצם לראשונה מאפשר לי לעשות איזשהו חיבור מאוד מאוד יפה בין הרמה ה... ביולוגית. זאת אומרת, אני יכולה ממש להסתכל על פעילות המוח, ואת זה אני בעצם יכולה לחבר לרמה התודעתית או הפסיכולוגית, כי אני בעצם אוספת מהבן אדם את הדיווח הסובייקטיבי על מה שקורה לו. ולמה הדבר הזה כל כך חשוב? כי בעצם ככה לראשונה חוקרי מוח יכולים היום לחקור את הבסיס המוחי של כל מיני תהליכים תודעתיים, שפעם לא הייתה לנו שום... נגישות אליהם ברמה הביולוגית. אני יכולה להסתכל על הבסיס המוחי של יכולות כמו קשב. אני יכולה להסתכל על הבסיס המוחי של רגשות. אני יכולה להסתכל על הבסיס המוחי של התנהגות חברתית. ואני יכולה אפילו לחקור תודעה ומודעות, מה שאנחנו קוראים באנגלית, consciousness, שזה תחום שפעם אף אחד לא העז לחלום שאפשר יהיה לחקור אותו בכלים מדעיים, כי הוא היה נחשב לתחום מאוד מאוד סובייקטיבי ופנימי, ואולי שייך יותר לתחום הפילוסופיה. היום בהחלט יש הרבה מאוד חוקרי מוח שחוקרים את הבסיס המוחי של מודעות. אז בזכות הכלים האלה ועוד הרבה מאוד כלים אחרים, הידע שלנו באמת לגבי המוח האנושי וכל התהליכים המאוד מורכבים האלה התפתח מאוד, והצלחנו להגיע להרבה מאוד תובנות מאוד מאוד חשובות, ואני רוצה להתרכז בתובנה אחת, והיא התובנה שהמוח האנושי הוא פלסטי. כשאנחנו אומרים על המוח שהוא פלסטי, למה אנחנו מתכוונים? אנחנו בעצם מתכוונים שהמוח, יש לו את היכולת בעצם להשתנות בתגובה לכל מיני גירויים שהוא נחשף אליהם. למה התובנה הזאת היא כל כך מהפכנית? זה לא שפעם לא ידעו שהמוח משתנה, אבל ההנחה הייתה שהפלסטיות של המוח היא משמעותית בעיקר בתקופת העוברות, כשהמוח ממש בונה את עצמו, וגם בשנים הראשונות שלאחר הלידה, אולי עד גיל 6 או 7. אבל אה, הניחו שברגע שאנחנו עוברים בעצם את גיל הילדות, הפלסטיות המוחית יורדת בצורה מאוד מאוד משמעותית, אה, והיכולת של המוח להשתנות היא כבר הרבה יותר קטנה. ולכן פעם באמת היו מדברים על זה שהאישיות שלך מתעצבת סופית בגיל הילדות, ופחות או יותר מי שאתה בגיל 6 או 7, כנראה שזה מי שתהיה גם בגיל 60 או 70. Uh, היום אנחנו יודעים שזה לא נכון, אנחנו יודעים שהפלסטיות המוחית מלווה אותנו לאורך כל החיים. ויותר מזה, אנחנו יודעים שפלסטיות מוחית היא סממן לבריאות. ככל שהפלסטיות המוחית היא יותר גדולה, בדרך כלל אנשים הם יותר בריאים מבחינה מנטלית ופסיכולוגית וקוגנטיבית. Uh, אבל יותר מזה, אנחנו מבינים היום שפלסטיות מוחית... זה משהו שאפשר וצריך לטפח אותו, זאת אומרת, זה איזשהו תהליך מוחי שאנחנו יכולים ללמוד לשפר ולשמר לאורך כל החיים. וזה מאוד מאוד חשוב, כי אנחנו, יש לנו מזל, אנחנו חיים היום בעולם מערבי, עולם עתיר טכנולוגיות, הרפואה, הר, הרפואה היום היא מתקדמת, וזה אומר שרובנו נזכה להגיע לגילאים מאוד מאוד מבוגרים, רובנו נצליח לחצות את גיל 80, ואולי אפילו מעבר לזה. והמוח צריך לשרת אותנו במשך שנים ארוכות, אנחנו לא רק רוצים להגיע לגיל 80 או 90 או 120, אלא אנחנו רוצים לחיות את השנים האלה בצורה טובה ועם איכות חיים, וככל שאנחנו נשקיע יותר בטיפוח המוח, ככה יש לנו סיכוי יותר גדול להצליח לעשות את זה. עוד תובנה מאוד מאוד חשובה שקשורה ישירות לנושא של הפלסטיות המוחית היא שמה שמשנה את המוח שלנו זה לא רק הסביבה החיצונית. זאת אומרת, המוח שלנו משתנה לא רק בתגובה לגירויים שאנחנו קולטים מהעולם שבחוץ. דברים שראינו, דברים ששמענו, דברים שהערכנו, דברים שהרגשנו בחוש המגע שלנו. בוודאי שכל הדברים האלה משנים את המוח, אבל אני חושבת שהבשורה הבאמת מהפכנית שיצאה מהתחום של חקר מוח היא שגם הסביבה הפנימית יכולה לשנות את המוח ממש ברמה הביולוגית. וכשאני מדברת על הסביבה הפנימית, אני מדברת על הסביבה הפנימית של הגוף, כל מיני תהליכים שקשורים למערכות גופניות, כמו מערכת החיסון, כמו מערכת ההורמונים, אבל גם הסביבה הפנימית המנטלית או התודעתית. זאת אומרת, אנחנו יודעים היום שסוג המחשבות שאנחנו חושבים, בהחלט יכול להשפיע על איך שהמוח בנוי ומתפקד. סוג הזיכרונות שאנחנו מתעסקים איתם יכול להשפיע על איך שהמוח בנוי ומתפקד. סוג הרגשות שאנחנו חווים במהלך היום, התחושות שמגיעות מתוך הגוף. כל הדברים המאוד פנימיים האלה, יש להם כוח עצום. ומה שאני בעצם אומרת זה שכשם שהמוח יכול להשפיע על התודעה, ככה התודעה יכולה להשפיע בחזרה על מבנה המוח ותפקוד המוח, זאת אומרת, יש פה איזשהו קשר דו-כיווני. ועכשיו אני חושבת שאתם מתחילים להבין למה תרגול כמו מיינדפולנס הפך להיות מאוד מאוד רלוונטי לחקר מוח ולשאלות של איך מטפחים פלסטיות מוחית. כי בעצם תרגול מיינדפולנס הוא תרגול תודעתי, הוא תרגול שמכוון להשפיע על תהליכים פנימיים. ואם באמצעות ההשפעה על התהליכים הפנימיים האלה אנחנו יכולים להשפיע על הביולוגיה, אז זה נהיה די ברור שתרגול מיינדפולנס... יכול להיות כלי מאוד מאוד חזק ועוצמתי לטפח את המוח שלנו. אז חוקרי מוח באמת הבינו את הקשר הזה, אבל אני רוצה רגע להסביר איך בדיוק נעשה החיבור, כי אם לומר את האמת, עד, עד לפני כמה עשורים בודדים, אם היית חוקר מוח והיית בא ואומר שאתה רוצה לחקור את ההשפעה של מדיטציה על המוח, היו מסתכלים עליך ככה בחשדנות, והיו אומרים לך, תשמע, אם אתה רוצה שתהיה לך קריירה... אקדמית ממושכת, אולי כדאי שתעזוב את הרעיון הזה, כי, כי באמת התחומים האלה נחשבו לתחומים מאוד מאוד איזוטריים, ביזאריים. ולא קיבלו את זה בעין כל כך יפה בקהילה המדעית. אבל בזכות כמה חוקרי מוח שהבולט שבהם, שאותו אני גם רוצה להזכיר, פרופ' ריצ'רד דיווידסון, שעושה את המחקרים שלו היום באוניברסיטת מדיסון בוויסקונסין, הם בעצמם, בעצם אותם, אותם, אותם חוקרי מוח, היו אנשים שבמשך שנים ארוכות עסקו בתרגול. נסעו בשנות ה-60 וה-70 למזרח, עשו שם ריטריטים, פגשו מורים רואים. רוחניים, מאוד מאוד הושפעו ממה שהם למדו והתחילו לתרגל באופן סדיר והרגישו שברמה האישית התרגול מאוד מאוד עוזר להם, עוזר להם לווסת סטרס, עוזר להם לטפח רגשות חיוביים, עוזר להם לטפח יכולות כמו קשב. וברגע שהחוקרים האלה בעצם ביססו להם מעמד מחקרי חזק מספיק, הם כבר לא היססו במרכאות לצאת מהארון ולהגיד, אנחנו חושבים שהרגע בשל, להתחיל באמת לשאול שאלות על האם תרגול מיינדפולנס בפרט ותרגול מדיטטיבי בכלל יכול לשמש כאיזשהו כלי אה, לטיפוח המוח. אה, אז כשהתחילו בעצם לנסות לחקור את הקשר הזה בין... מיינדפולנס לטיפוח המוח, רצו בעצם למצוא קודם כל את האנשים שהם המומחים. וכמובן שהמומחים בתחום הזה של תרגול מדיטטיבי הם אותם נזירים שבעצם חיים בתרבות המזרחית ויושבים שעות ארוכות כל יום. ו... ומתרגלים סוגים שונים של מדיטציה, ובאמת ריצ'רד דיווידסון, באחד הספרים שהוא כתב, מספר שבמחקרים הראשונים שלו, מה שהוא עשה, הוא ארז את הציוד המחקרי שלו, לקח איתו צוות של חוקרים, ונסע להודו לדרמסלה, והלך לחפש נזירים שיסכימו לתרום את מוחם, כדי שאפשר יהיה להסתכל מה קורה שם בזמן שהם מתרגלים. הוא לקח איתו מכשיר שנקרא EEG, מכשיר EEG זה בעצם מכשיר קטן יחסית, ולכן הוא נייד, אפשר... די בקלות להזיז אותו ממקום למקום. והמכשיר הזה בעצם מאפשר לחבר אלקטרודות לקרקפת, והאלקטרודות האלה מודדות בזמן אמת פעילות חשמלית מהחלקים החיצוניים של המוח. שוב פעם, גם הפרוצדורה הזאת נעשית בזמן שהאדם ער ומתנהג, ולכן בהחלט אפשר לפנות לאנשים, לבקש מהם לעשות איזשהו תרגול של מדיטציה, ובמקביל למדוד מה קורה בתוך המוח, ואפשר ללמוד בעצם מהפעילות החשמלית הרבה על ה... על התהליכים שמופעלים בתוך המוח בזמן שאנחנו מתרגלים. אז באמת ככה היה, והוא מתאר שהוא לקח לו שתי פרדות כאלה, מיס עליהן את הציוד, את ה-EG, את המחשבים, את כל מה שהיה צריך, והתחיל ככה לנדוד ממערה למערה. נכנס למערה, אומר שלום, שמי ריצ'רד דיווידסון, אני חוקר מוח, באתי לפה לעשות מחקרים על מדיטציה. אני רק אגיד שהדבר הזה נעשה בעידוד ובתמיכה ובתיאום עם הדאלי למה. ריצ'י דיווידסון בשלב כלשהו בחיים שלו נפגש עם הדאלי למה ונוצר ביניהם קשר מאוד מאוד חזק. ובעצם הדאלי למה הפציר בו, אמר לו, אני רוצה שאתה תעשה את המחקרים האלה, אני רוצה שאתה תנסה להבין את הבסיס המוחי של תרגולי מדיטציה. Uh, כדי שאנחנו באמת נראה מה זה עושה בתוך המוח. עדאללה uh, למה מאוד מאוד מאמין במדע, uh, וזה דרך אגב שונה מהרבה מנהיגים דתיים אחרים, אבל עדאללה למה מאוד uh, עודד את המחקרים האלה, וככה בתמיכתו. ו... עם ברכתו, ריצ'י דיווידסון, כאמור, נסע לו להודו, אז הוא מסתובב לו שם uh, ממערה למערה, והוא נכנס ומציג את עצמו לנזיר, כמובן היה לו מתורגמן שעזר לו, והנזיר ראשון אומר, אני מצטער, אני לא מעוניין. בסדר, לא מעוניין, אוקיי? מתקדמים הלאה למערה הבאה, וגם הנזיר השני אומר, אני מצטער, אני לא מעוניין. אוקיי, okay, גם אתה לא מעוניין, בסדר, נמשיך הלאה, והוא ממש מתאר איך הוא עובר שם מנזיר לנזיר, וכולם uh, מסרבים מכל מיני uh, סיבות, והוא אורז את הדברים שלו וחוזר מאוכזב uh, לארצות הברית. Uh, ואז הוא בעצם הבין שהגישה הזאת uh, תהיה גישה בעייתית, והוא אמר, במקום שאני אלך לנזירים האלה, אני צריך למצוא נזירים שמראש יסכימו לבוא אליי למעבדה ולעשות את המחקרים האלה, uh, ואז הוא הבין שהוא בעצם צריך למצוא נזירים שגדלו בתרבות המערבית, בין אם זה אנשים... אמריקאים או אירופאים, שבאיזשהו שלב בחיים שלהם נסעו למזרח והפכו להיות נזירים, אבל הם בעצם באו מהתרבות המערבית, או נזירים שגדלו במזרח, אבל חיים בארצות הברית, ולכן שוב מכירים את התרבות ופחות נרתעים ממנה, וכך הוא באמת עשה, והוא הצליח לאתר כאלה נזירים ולשכנע אותם לבוא למעבדה שלו, והם באמת באו בשמחה. הוא התחיל לעשות עליהם את המחקרים האלה, שהיום נחשבים למחקרים פורצי דרך בתחום, והוא אני הצליח להראות שכשאותם נזירים נכנסים למצב מדיטטיבי, מתרחשים הרבה מאוד דברים בתוך המוח שלהם, וגם מבנה המוח שלהם שונה ממוחות של אנשים שלא מתרגלים בכזאת אינטנסיביות, והוא וחוקרים אחרים הצליחו להראות הרבה מאוד שינויים במערכות שקשורות לניהול קשב. וויסות רגשות, וניהול סטרס, והתנהגות חברתית, בדגש למשל על אזורים שאחראים ליכולות כמו אמפתיה וחמלה. והוא פרסם את המחקרים האלה והם באמת עשו הרבה מאוד רעש. אבל אחת הביקורות הייתה שזה לא חוכמה לקחת אנשים שבאמת במשך שנים ארוכות מתרגלים כל יום... עשר שעות ויותר. זאת סביבה שהיא מאוד מאוד קיצונית, אם אפשר לקרוא לה ככה, ולכן זה לא מפתיע שהמוח ישתנה. אבל אז נשאלת השאלה, האם אנחנו נראה את השינויים האלה גם אצל אנשים שלא משקיעים את כל היום שלהם בתרגול מדיטטיבי, כי בעצם מה שריצ'י דיווידסון ניסה להגיד זה שהכלי הזה של מדיטציה הוא יעיל גם לאנשים הפשוטים, זאת אומרת, לא שוב, לא לאותם נזירים שיושבים שעות כל יום ומתרגלים, אלא זה משהו שאפשר לשלב אותו בחיי היום-יום, גם אצל אנשים כמונו שחיים בחברה המערבית וצריכים ללכת לעבודה ולנהל חיי משפחה. ואם בעצם האפקטים האלה... מוגבלים רק לתרגול של עשר שעות ויותר, אז זה לא משהו ישים. ולכן באמת, אחרי שהגיעו הביקורות האלה שאמרו, בסדר, זה לא חוכמה, אתה נזיר ואתה מתרגל כל היום, בוודאי שהמוח שלך ישתנה, אז החליטו קצת לשנות גישה ולהגיד, בואו, אז בואו נמצא אנשים שלא מתרגלים כל היום, נלמד אותם לתרגל ונראה האם הדבר הזה גם כן... מוביל לשינויים, וככה באמת היה, ומה שעשו זה בעצם לקחת אנשים לפני ואחרי קורס מיינדפולנס בסיסי, אותו קורס שפיתח ג'ון קבדזין, שהוא בעצם היה זה שהביא את המיינדפולנס כתרגול לחברה המערבית, והוא לקח את המיינדפולנס והוא פיתח סביבו קורס של שמונה שבועות. שנקרא MBSR, Mindfulness Based Stress Reduction, שזה בעצם הקורס הכי נפוץ היום שמציעים לקהל הרחב שרוצה ללמוד מיינדפולנס. אז לקחו בעצם אנשים לפני ואחרי הקורס הזה ובדקו האם המוח שלהם משתנה. עכשיו, הקורס עצמו הוא קורס יחסית קצר, זה קורס של שמונה שבועות. במהלך אותם שמונה שבועות אנשים נדרשים לתרגל. באופן יומיומי, בדרך כלל מתחילים בתרגולים קצרים יותר של 15-20 דקות ולאט לאט האינטנסיביות עולה ובסוף הקורס אנשים כבר אמורים לשבת ולתרגל משהו כמו 45 דקות או שעה. ומה שעושים זה בעצם לפני שמתחילים את הקורס ובסיום הקורס עושים לאנשים סריקה בתוך מכשיר ה-FMRI, אותו מכשיר שיכול להראות לי שינויים במבנה המוח וגם בתפקוד המוח. ובעצם ב-2011 יצא אחד המחקרים הראשונים שהצליח באמת להראות שכתוצאה מקורס בסיסי של MBSR, קורס של שמונה שבועות, אכן מתחילים לראות שינויים במבנה ופעילות המוח אצל אנשים שאין להם רקע של תרגול, אצל אנשים שממש עכשיו נחשפו לתרגול והניסיון היחיד שיש להם זה אותם... זה אותם שמונה שבועות, אז המחקר הזה באמת התפרסם, והוא היה אחד המחקרים הראשונים שהראה שאכן אותו תרגול מיינדפולנס יכול להיות תרגול יעיל לשינויים מוחיים, גם אם לא עושים אותו עשר שעות ביום, גם אם מקדישים לתרגול רבע שעה, עשרים דקות ביום. וכן הלאה. אני רק אגיד, וזה חשוב לי להדגיש, שכמובן שאנחנו לא חושבים שאם תרגלת שמונה שבועות ואחרי זה לא תתרגל יותר, השינויים האלה יצליחו להחזיק מעמד. כי על מנת לשמר את השינויים המוחיים שנוצרים כתוצאה בעצם מכל חוויה שאנחנו עוברים, אנחנו צריכים לאמן את המוח שוב ושוב ושוב. אז כל יכולת חדשה שאני רוכשת תגרום לשינוי במבנה המוח, אבל אם אני לא אמשיך לתרגל את היכולת הזאת, באופן קבוע, השינויים המוחים האלה עשויים להיעלם או להיחלש. ולכן בוודאי שאם אנחנו רוצים לקבל את ה-benefits, את היתרונות של התרגול, זה לא מספיק לעשות קורס של שמונה שבועות ולהגיד, זהו, שיניתי את המוח שלי ועכשיו אני יכול להפסיק עם זה, אלא זה משהו שצריך להמשיך לתרגל אותו באופן קבוע, באותה מידה שגם את הגוף שלנו אנחנו צריכים לתרגל באופן קבוע. אם תלכו לחדר כושר למשך שנה ותבנו את השרירים שלכם, זה לא אומר שעכשיו אפשר להפסיק ואתם... תישארו שרירים, אלא זה משהו שצריך, משהו שצריך לתחזיק. אז עכשיו אני רוצה לדבר ככה בקצרה, באופן קצת יותר ספציפי, על כל מיני ממצאים, או מה מגלים לנו המחקרים על תהליכים שקורים בתוך המוח כתוצאה מהתרגול, ובסוף אני גם אתן איזושהי ביקורת קטנה על המחקרים האלה לטובת היושרה המדעית. אז קודם כל כמות המחקרים שיש היום על ההשפעה של תרגולי מיינדפולנס על המוח היא אדירה. והיא עולה ברמה אקספוננציאלית כל חודש. אז אני אדבר על הממצאים העיקריים, וקודם כל, דברים שכבר הזכרתי, אנחנו בהחלט יודעים שתרגול מיינדפולנס, גם לפרקי זמן קצרים יחסית, יכול להשפיע על מבנה המוח, ובעצם אנחנו מסתכלים למשל על גודל של כל מיני אזורים, ואנחנו רואים הרבה פעמים שאזורים שקשורים לוויסות של סטרס, ולקשב, ולוויסות של רגשות, ולרגשות חיוביים כמו חמלה ואמפתיה, האזורים האלה הופכים להיות יותר גדולים אצל אנשים שמתרגלים באופן קבוע. עוד אזורים שחשוב לי להזכיר, אזורים שקשורים למודעות לגוף. אני לא הזכרתי את הגוף, אבל אנחנו יודעים היום שהקשרים בין המוח לגוף הם קשרים מאוד מאוד חשובים, ובעצם כשאני מטפחת את הגוף שלי, אני באופן ישיר גם מטפחת את המוח. ולכן תרגולים שהם מבוססי גוף, תרגולים שמפנים את המודעות לגוף, תרגולים שעוזרים לאנשים לשים לב לתהליכים גופניים, הם תרגולים שעושים דברים מאוד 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 טובים למוח. דרך אגב, זאת הסיבה שפעילו גופנית היא גם כן כל כך טובה למוח. אז אנחנו יודעים היום שבאמת אזורים שקשורים, אזורים במוח שקשורים לניהול של תהליכים גופניים ולמודעות לתהליכים גופניים, בהחלט אזורים שמשתנים כתוצאה מהתרגול. מעבר לשינוי בגודל של אזורים, אנחנו גם רואים שינויים באופן שבו האזורים האלה מתחברים אחד לשני. המוח שלנו הוא לא סתם אוסף רנדומלי של אזורים שיושבים בתוך הגולגולת, אלא המוח שלנו הוא בעצם רשת מאוד מאוד מורכבת. כל אחד מאזורי המוח, המוח הוא בעצם חבר ברשת הזאת, ובשביל לייצר את הפעילות המוחית שמאפשרת לנו לייצר התנהגויות מאוד מאוד מורכבות, הרשת הזאת צריכה לעבוד בצורה הרמונית ומתואמת. זאת אומרת, לא כל אזור עובד לבד, אלא האזורים האלה עובדים ביחד בצורה מסונכרנת. וכשאנחנו מסתכלים על מוחות של אנשים שמתרגלים, אנחנו הרבה פעמים נראה שינוי... בדפוסי התקשורת בתוך הרשת הזאת, אנחנו נראה אזורים שמתחברים אחד לשני בצורה יותר חזקה, וזה אומר שהרשת נהיית יותר יעילה בהרבה מאוד תפקודים. אני אתן דוגמה אחת, למשל, יש לנו בתוך המוח, עמוק בתוך המוח, אזור שנקרא המגדלה, זה בעצם אזור שהוא אזור מאוד מהותי. למערכת הרגשית שלנו, זה אזור שמתעורר כשהוא מזהה בסביבה אה, גירוי משמעותי, למשל סכנה, אה, וזה בעצם אזור שהתפקיד שלו זה לגייס את הגוף לאיזושהי תגובה רגשית. אז, אז זאת בעצם המגדלה. Uh, מעל המגדלה בחלקים הקדמיים של המוח שלנו, uh, יש אזור שנקרא הקורטקס הפרפרונטלי, זה בעצם החלק הקדמי ביותר של uh, אונות המצח, וזה uh, אזור שהתפקיד שלו uh, זה להיות בעצם איזשהו אזור של, של שליטה. וויסות. ואנחנו יודעים שיש קשרים בין הקורטקס הפרפרונטלי לבין האמיגדלה, והתפקיד של הקשרים האלה זה לאפשר לנו לעשות ויסות רגשי. זאת אומרת, זה מאפשר לקורטקס להרגיע את הפעילות של האמיגדלה ולעזור לנו, כשאנחנו במצב של איזושהי עוררות רגשית מאוד מאוד גבוהה, לעזור לנו בעצם להירגע ולנהל את עצמנו בצורה יותר מבוקרת. הקשר בין הקורטקס הפרפרונטלי לאמיגדלה הוא קשר מאוד מאוד חשוב לעמידות שלנו, זאת אומרת לחוסן, לחוסן הפסיכולוגי שלנו, ליכולת שלנו להתמודד עם אירועי חיים שמטלטלים אותנו. החוזק של הקשר הזה בעצם יקבע כמה מהר אני מצליחה להתאושש. למשל, מאירועים שליליים. ואנחנו יודעים שככל שהקשרים האלה יותר חזקים, אנשים יותר עמידים, אנשים מצליחים להתנהל אל מול מצבים שליליים או אל מול מצבים שמעוררים סטרס. בצורה יותר טובה. ולמה אני מספרת לכם את כל הסיפור הזה? כי אנחנו יודעים שאנשים שמתרגלים מיינדפולנס באופן קבוע, הקשרים אצלם בין הקורטקס הפרפרונטלי לבין האמיגדלה מתחזקים. וזה דרך אגב מסביר למה מיינדפולנס הוא תרגול מאוד מאוד יעיל לניהול של רגשות, ספציפית להתמודדות עם רגשות שלילים, ובוודאי להפחתת סטרס. אז זה באמת אחד הממצאים הבולטים. אנחנו רואים שינויים לא רק במוח, דיברתי הרגע על החשיבות של הגוף ויש היום הרבה מחקרים שמראים שתרגול מיינדפולנס משפיע לא רק ברמה המוחית, זאת אומרת לא רק על מבנה ותפקוד המוח, אלא הוא משפיע גם על כל מיני תהליכים גופניים שהם מאוד מאוד חשובים לבריאות שלנו. למשל, יש כבר די הרבה מחקרים שמראים שאנשים שמתרגלים מיינדפולנס, Uh, יש להם מערכת חיסון שעובדת יותר טוב, וזה אומר שהפגיעות שלהם למחלות מסוימות יורדת, uh, זה אומר שהם בדרך כלל אנשים uh, יותר בריאים. ושוב פעם, זה לא צריך להפתיע אותנו, כי אם אמרנו קודם שיש קשרים חשובים בין המוח לגוף, אז ברגע שאנחנו משפיעים על המוח ומאמנים אותו, בהכרח אנחנו נראה את ההשפעות של זה גם דרך מערכות גופניות. וגם פה זה כנראה עניין של ויסות סטרס. אנחנו יודעים שמערכת החיסון מאוד מאוד מושפעת ממצבים של סטרס, כשאנחנו בסטרס ממושך, התפקוד של מערכת החיסון נפגע. ולכן אנשים שהם בסטרס, יש להם יותר סיכוי לפתח מחלות. וכשאנחנו עושים תרגול כמו מיינדפולנס, שמלמד אותנו לנהל ולווסת סטרס בצורה יותר יעילה, אז בהכרח זה גם יכול לעזור למערכת החיסון. והדבר האחרון שאני אגיד לגבי המחקרים האלה בתחום של חקר מוח והגוף, זה שאנחנו היום אפילו רואים שינויים ברמה הגנטית, וזה במסגרת מחקרים ששייכים לתחום שנקרא אפיגנטיקה. אפיגנטיקה זה בעצם תחום שמנסה להבין איך הסביבה... משפיעה על תפקוד הגנים בגוף שלנו, ואיך הסביבה בעצם יכולה לגרום לגנים מסוימים לעבוד יותר או לעבוד פחות. ואנחנו יודעים היום ממחקרים אפיגנטיים שאצל אנשים שמתרגלים מיינדפולנס, ושוב, גם סוגים אחרים של מדיטציה, יש גנים מסוימים שיכולים לעבוד יותר או לעבוד פחות. שוב, הרבה מהמחקרים האלה נעשו בהקשר של גנים שקשורים לסטרס, ויש כל מיני עדויות אפיגנטיות שהגנים שקשורים ליכולת שלנו לווסת סטרס מתחילים לעבוד בצורה יותר חזקה. Uh, הזכרנו את מערכת החיסון, אז יש גם מחקרים אפי-גנטיים על גנים שקשורים לתפקוד מערכת החיסון, וגם שם אנחנו מוצאים עדויות לשינויים גנטיים שעוזרים למערכת החיסון uh, לתפקד בצורה יותר טובה. Uh, אני רוצה להגיד שכמובן כל המחקרים האלה ברמה המוחית והגופנית לא שווים כלום אם אנחנו לא מסתכלים גם על ההשפעות ההתנהגותיות. כי להגיד, יש שינוי במוח, זה הכל טוב ויפה, אבל אני רוצה לדעת האם השינוי הזה יש לו איזושהי השלכה על ההתנהגות, או איך שהבן אדם מרגיש ומתנהל בחיי היום-יום. ולכן גם נערכים הרבה מאוד, כמובן, מחקרים התנהגותיים ופסיכולוגיים. על ההשפעות של מיינדפולנס, ושם בהחלט רואים שאותם שינויים מוחיים וגופניים מלווים גם בשינויים פסיכולוגיים והתנהגותיים. בוודאי שאנשים מדווחים שכשהם מתחילים לתרגל, ושוב פעם, ממשיכים לתרגל באופן סדיר, אז הם מרגישים שהם מסוגלים לנהל את הסטרס שלהם בצורה יותר טובה, מסוגלים לנהל את הרגשות שלהם בצורה יותר טובה. מודעים יותר אה, לכל מיני דברים שקורים להם, מודעים יותר לאופן שבו הם אה, מגיבים לעולם ולאנשים אחרים, וכמובן שהמודעות הזאת מאפשרת להם לשנות התנהגות אם צריך, לזהות כל מיני דפוסים של התנהגויות אוטומטיות שפוגעות בהם, ולהתחיל לעבוד על לשנות את הדפוסים האלה. אה, אנשים מדווחים על שיפור ביכולות הקשב, אה, ולמעשה אנחנו באמת יודעים שתרגול מיינדפולנס משפיע בצורה מאוד מאוד חזקה על מערכות הקשב המוחיות. אנשים מדווחים באופן כללי על עלייה ברווחה הנפשית שלהם, עלייה ברגשות חיוביים. אנחנו רואים הרבה פעמים עלייה ביכולות של אמפתיה וחמלה, ויש כל מיני מחקרים שמראים שאנשים שמתרגלים הנטייה שלהם לעזור לאנשים אחרים במצוקה. תהיה יותר גבוהה, וזה חשוב, כי זה אומר שהתרגול הזה משפיע עלינו לא רק ברמה האישית, אלא גם ברמה החברתית, הוא הופך אותנו לאנשים טובים יותר, אנשים שנכונים יותר לעזור, אנשים שבראש ובראשונה שמים לב יותר למצוקות של הזולת, וזה מאוד מאוד חשוב, ולכן מיינדפולנס הוא כלי לא רק לשינוי אישי, אלא כנראה גם, גם לשינוי חברתי. אז זאת בעצם איזושהי סקירה מאוד מאוד מהירה של סוגי הממצאים שאנחנו מוצאים, ועכשיו הגיע הזמן לאיזושהי ביקורת קטנה, וחשוב להגיד שלמרות שיש היום באמת כמויות אדירות של מחקרים על השפעות של מיינדפולנס ומדיטציה על המוח, התחום הזה הוא עדיין צעיר יחסית. ומה שמאפיין תחומי מדע צעירים זה שיש הרבה מאוד מחקר. שהרבה ממנו הוא לא מחקר מאוד מאוד איכותי. כי בהתחלה, כשתחום צעיר, תחום מדעי צעיר יוצא לאוויר העולם, אז כולם נורא נורא מתלהבים ממנו, ועושים המון המון מחקרים, ונורא קל לפרסם את המחקרים האלה, כי זה תחום שהוא מאוד סקסי וטרנדי, וכולם רוצים לקרוא עליו. והתוצאה של זה היא שבאמת לפעמים, לצערנו, מתפרסמים מחקרים שהם לא כל כך איכותיים, ולכן צריך להתייחס לממצאים שלהם עם קצת, עם קצת ספקנות. אז למשל, כמו שאמרתי, אנחנו רואים הרבה מאוד שינויים במוח ובגוף כתוצאה מהתרגול. אנחנו עוד לא לגמרי יודעים בדיוק מה המשמעות של השינויים האלה, וספציפית, אנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה המנגנון שמאפשר לתרגול מיינדפולנס לגרום לשינויים האלה. זאת אומרת, אנחנו יכולים להגיד, כן, תרגול של מיינדפולנס... משפיע על מבנה המוח. תרגול של מיינדפולנס משפיע על תפקוד המוח, אבל איך בדיוק זה קורה? מה בדיוק המנגנון הביולוגי שמופעל, שמחולל את השינויים האלה? אז זאת למשל שאלה שהיום כבר מתחילים לנסות לבדוק אותה. צריך לשים לב שהרבה מהמחקרים הם מחקרים קטנים יחסית, שנעשים על כמות מועטה של נבדקים, והשאיפה היום היא להתחיל באמת, להגדיל את מספר הנבדקים ולחזק את התוצאות שמקבלים. Uh, חשוב להגיד שלא כל המחקרים הם מחקרי אורך, זאת אומרת, לא כל המחקרים מסתכלים על ההשפעות של מיינדפולנס לטווח ארוך, וכמו שאמרתי, להגיד, המוח השתנה כתוצאה מקורס של שמונה שבועות, זה טוב ויפה, אבל מה שמעניין אותי לדעת זה איפה אותם אנשים יהיו בעוד חצי שנה ושלוש שנים ועשר שנים, בהנחה שהם ימשיכו לתרגל. אז היום אנחנו באמת ככה רואים שלאט לאט מתחילים לצאת מה שנקרא מחקרי אורך, מחקרים שבאמת עוקבים אחרי אנשים לאורך זמן. Uh, ודבר אחרון שאני אגיד, זה שאחת של... הבעיות היא איך אנחנו מגדירים תרגול של מיינדפולנס. Uh, כי אם תקראו מחקרים שונים, אתם תראו שכל חוקר מגדיר מיינדפולנס בצורה אחרת, uh, ונותן את התרגול לזמן אחר. ואז נשאלת השאלה, האם להגיד לבן אדם לשבת במשך עשר דקות ולנשום, ולקרוא לזה מיינדפולנס, זה שווה ערך ללקחת בן אדם ולעשות לו קורס MBSR, כנראה שלא. ולכן אחד הדברים שצריך לעשות היום זה באמת איכשהו לאחד את ההגדרה, לפחות בעולם המחקר, של כשאנחנו אומרים שאנחנו חוקרים את ההשפעות של מיינדפולנס, איך אנחנו בדיוק מגדירים את זה? כמה זמן הבן אדם צריך לתרגל? איזה תרגולים בדיוק הוא צריך לעשות? מה משך הזמן? זאת אומרת, האם הוא צריך לתרגל לאורך שבועות, חודשים, שנים וכולי. וברגע שתהיה קצת יותר אחידות בין המחקרים, אז יהיה יותר קל באמת להשוות את התוצאות שלהם ו... ולהרגיש שאנחנו ככה סומכים על ה... סומכים על הממצאים. Uh, אני אגיד שלמרות הביקורת הזאת, באמת יש, יש בחוץ גם המון המון מחקרים uh, מעולים, מחקרים מאוד מאוד uh, יסודיים, מחקרים שמשתמשים בקבוצות ביקורת מאוד חזקות, uh, וכמו שאמרתי, אני מאמינה שככל שהתחום הזה ילך ויתבגר ויתבסס, המחקרים הפחות טובים ייעלמו, ואנחנו באמת נשאר עם איזשהו גוף ידע שאנחנו יכולים uh, לסמוך עליו. אני כן רוצה לנצל את ההזדמנות הזאת להמליץ על ספר, מי שרוצה באמת יותר ככה להתעמק בתחום הזה של uh, השפעה של מיינדפולנס על המוח. ריצ'רד דיווידסון, אותו חוקר שהזכרתי, הוציא ממש לא מזמן ספר יחד עם פסיכולוג בשם דניאל גולמן, והספר הזה נקרא Altered Trates. הוא לא תורגם לעברית, הוא קיים רק באנגלית, ובעצם מה שהספר הזה עושה זה סקירה מאוד מאוד מעמיקה של כל המחקרים, של כל מחקרי המוח בתחום של מיינדפולנס. והספר הזה גם בורר בין המחקרים הפחות טובים למחקרים היותר טובים, ובסופו של דבר אומר לנו מה באמת אנחנו יודעים היום על ההשפעות של מיינפנס על המוח, ולא מה אנחנו חושבים שאנחנו יודעים, או מה הטרנד האופנתי אומר, אלא באמת ככה על איזה מהממצאים אנחנו יכולים להתבסס כ... ממצאים חזקים. זה ספר שנכתב לקהל הרחב, אה, ספר פופולרי, אה, לא צריך שום רקע מדעי בשביל לקרוא אותו, והוא ספר מצוין, אה, אז ממליצה לכם אה, לחפש אותו אם אתם רוצים, אפשר לקנות אותו באמזון או בכל אה, מקום אחר ש, שתרצו, אה, אז באמת ככה מומלץ. אז אם אני אסכם, אה, למרות שהמחקר בתחום של מיינדפולנס ומוח הוא צעיר יחסית, אני חושבת שאפשר היום להגיד די בביטחון שתרגול מיינדפולנס משפיע על המוח, ולא סתם משפיע על המוח, אלא משפיע על המוח אה, לטובה, ויש לו בהחלט פוטנציאל לתרגול אה, להיות איזושהי טכניקה אה, לאימון מנטלי, לאימון תודעתי, אה, שכל אחד בעצם יכול להשתמש בה ולשלב אותו אה, בשגרת היום-יום. Uh, כי כמו שאמרתי, היום אנחנו יודעים שיש השפעות, גם אם מתרגלים רבע שעה ביום או חצי שעה ביום, לא צריך לנסוע להודו ולהסתגר במערה ולשבת uh, 30 שנה בבידוד, אלא אפשר באמת להכניס את זה כעוד אסטרטגיה שעוזרת לנו לחיות את החיים שלנו בצורה יותר טובה, לטפח את המוח שלנו, וכמובן לטפח את הנפש והתודעה, שזה משהו שכולנו רוצים. Uh, וזה מאוד מאוד חשוב, אני חושבת בעיקר בעולם של היום, אנחנו חיים בעולם אה, שהוא עתיר הסחות דעת, אה, עתיר גירויים שכל הזמן מושכים את הקשב שלנו, אה, עולם שבו יש רמות גבוהות של סטרס, כי אנחנו כל הזמן צריכים אה, לנהל המון המון משימות במקביל, עבודה, משפחה, חברים, אה, פרנסה, בריאות, אה, וזה גם עולם שלא כל כך נותן לגיטימציה לעצור, לעצור מדי פעם. ולהפנות את הקשב מבחוץ פנימה ולנסות לשים לב מה קורה לנו פה בין האוזניים, מה קורה עם המחשבות שלנו, מה קורה עם הרגשות שלנו, מה קורה עם הגוף שלנו, האם אנחנו מודעים לתהליכים גופניים, האם אנחנו מקשיבים לתהליכים הגופניים האלה שיכולים לעזור לנו קצת להבין מה קורה לנו. Um, ובעולם כזה שבו אנחנו לא רגילים לעצור, אנחנו לא רגילים לשים לב מה קורה לנו, אני חושבת שהכלי הזה יכול להיות כלי uh, שהערך שלו הוא עצום, uh, באמת בלשמור על הבריאות המוחית והנפשית והמנטלית שלנו, כדי שכולנו באמת נצליח להגיע, לא רק להגיע לגיל 120, אלא להגיע לשם uh, בצורה טובה ועם מוח צלול ועם נפש צלולה. ובעיקר עם רווחה נפשית. אז תודה שהצטרפתם אליי, אני מקווה שהיה לכם מעניין, ואם אתם רוצים ללמוד עוד על מיינדפולנס ומוח, על הפעילות של המרכז שלנו, אז אני מזמינה אתכם לחפש אותנו בגוגל ובפייסבוק, חפשו מרכז סגול למוח ותודעה, ותמצאו גם את האתר שלנו וגם את עמוד הפייסבוק שלנו, ששם יש המון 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 חומרים, בדיוק בנושאים שעליהם דיברתי היום. להתראות.